אז אני שמח לפתוח את האספה הכללית של מכון ז'בוטינסקי לסיכום 2019 וראשית 2020. אני מברך את יושב ראש הכבוד של המכון, את דוקטור עוזי לנדאו. אני מברך ומודה ליושב ראש ועדת הביקורת, עדיין היוצא, העומד לצאת, אורי שרוזמן וחברי ועדת הביקורת. וכמובן את יושב ראש המכון וחברי הנהלה. ואני מודה לכולכם על הגעתכם ומבקש להביא לבחירתכם את בחירת יושב ראש האספה, ואני ממליץ על יושב ראש המכון יוסי אחי מאיר כיושב ראש האספה. אתם מוזמנים להרים את הידיים ולאשר את ההתכנסות. ויושב ראש המכון, אתה מוזמן. תודה רבה לגדעון, המנכ״ל שלנו, וברוכים הבאים ל... אני שומעתי יום שישי בלילה. כן. אנחנו רוצים לשמוע אותו עכשיו. בפתח הישיבה אני רוצה להעלות את זכרם של כמה אישים שהלכו לעולמם, לצערנו. הראשון כמובן נשיא בית המשפט העליון בדימוס, השופט מאיר שמגר, איש לוחם האצ"ל, הרבה נכתב, הרבה סופר כאשר הוא הלך לעולמו, אבל חשוב לזכור שהוא היה ידיד של מכון ז'בוטינסקי, היה פה באירועים, השתתף, תמך, התעניין, וזכה לאריכות ימים, אבל קשה, כואב, שהוא איננו איתנו עוד. אני רוצה להזכיר את יגאל כהן אורגד, חבר הכנסת והשר לשעבר, שהיה הנגיד של אוניברסיטת אריאל. בעצם אוניברסיטת אריאל קיימת ומתפתחת הרבה הרבה בזכותו, והשופט שטרוזמן בוודאי יעיד על כך. אני רוצה להזכיר את יגאל, גם כן היה קשור איתנו, עם המורשת שלנו, ומתעניין בכל הנושא במכון ז'בוטינסקי. אני רוצה להזכיר כמובן את גאולה כהן, שהלכה גם כן בגיל מבוגר, רבת פעלים, הייתה שרה, לוחמת, אשת עקרונות, אישה שלא היה לה כוח להתעייף, כפי שהעידה על עצמה, וגם כן הייתה קשורה אלינו, ובשנים האחרונות היא עסקה המון המון במורשת, היא זו שהקימה את בית אורי צבי גרינברג בירושלים, ועשתה משם פעילות חשובה מאוד. ואני רוצה להזכיר עוד בחורה שאולי פחות, השם פחות מוכר לכם, נעמה וולקני. נעמה וולקני הצנועה הייתה בעצם הרוח החיה של המדרשה הלאומית שפועלת כאן מלמעלה באמצעים מאוד צנועים. את המדרשה הזאת גם הקימה גאולה כהן בזמנו, והיא נושאת את שמה של רינה מור. ונעמה וולקני נשאה אותה על כתפיה, הפעילה אותה ביומיום והלכה לעולמה בגיל צעיר כתוצאה ממחלה קשה. אני מקווה שהמדרשה תדע להנציח אותה. אז זהו, אלה ההולכים לעולמם, יהי זכרם ברוך. אנחנו בפתח שנת 2020, כמו שאמרתי בהתחלה, וזו שנה מיוחדת לנו, שנת ה... 140 להולדתו של ראש ביתר, 1880 באודסה, ושנת ה-80 למותו, 1940 במדינת ניו יורק שבארצות הברית. ואנחנו כאן במכון שביומיום אנחנו עוסקים כמובן בכל הנושאים של המורשת, ההנצחה, הפצת מורשתו, תורתו. אנחנו עושים את זה באין ספור אמצעים. אתם בוודאי מודעים קודם כל לכתבים, למהדורה החדשה של כתבים שאנחנו מפיצים, עורכים, מפיצים בשותפות עם מרכז מורשת מנחם בגין. עד עכשיו יצאו 8 כרכים, זה מפעל מאוד מאוד חשוב, אחראי, בעריכתו הראשית של מי שחגג בימים אלה, הגיע לגבורות, אבל הוא צעיר, נראה כמו צעיר בין 20-30 שנה פחות, פרופסור אריה נאור, ואנחנו מברכים אותו בהזדמנות זו.
הכרך האחרון שיצא הוא עוסק בציונות הצבאית של ז'בוטינסקי, אבל כפי שאתם יודעים, התורה של ז'בוטינסקי מגוונת, עשירה מאוד, מקיפה הרבה תחומים. מדי יום אנחנו מתפעלים מחדש למה שאנחנו רואים, קוראים, מוצאים וכמובן מנגישים, גם באמצעות אתר האינטרנט שלנו וגם באמצעים אחרים, בעיקר עם פנייה לנוער, לצעירים, על ידי סרטונים קצרים שמנגישים פרקים מהמורשת ועוד פעולות רבות אחרות. עכשיו פה בבניין יש שקט, אבל אם הייתם באים לפני שעתיים שלוש, הייתם כבר שומעים את תלמוד הפטישים בקומת העצמאות. זה אומר שהמיזם הענקי היומני, שגם כן יהיה במוקד הפעילות שלנו בשנת 2020, הקמת המוזיאון הגדול, מרכז המבקרים לזכרו של, לכבודו ולזכרו של ז'בוטינסקי, שיהיה בקומה, בקומה שמעלינו, במקום הקומה הזאת, שתהפך לארכיון. המיזם הזה יצא לדרך הלכה למעשה, וכבר פטישים שמה מנקים את החלל הגדול הזה, ובתוך החלל הזה, בעזרת משרד המורשת בממשלת ישראל, ובעזרת המבצעים, שזה חברת חמת, החברה הממשלתית לתיירות, ונמצא פה אדי שמייצג את החברה הזאת וראה כבר את תחילת העבודות והודיע לנו שהם רואים את זה כפרויקט דגל והם ימריצו ויריצו את הפרויקט הזה במהלך השנה הקרובה. אז העבודות כבר יצאו לדרך, אנחנו כבר מדווחים על זה במשך 3-4-5 שנים על הפרויקט הזה, אבל סוף סוף זה יוצא לדרך. וכמובן התודה פה למשרד המורשת שהקצה את התקציב, עיקר התקציב לפרויקט הזה בסך 14 מיליון שקל. אז זה הפרויקט השני שאנחנו, שהוא מתקיים, התקיים השנה הזאת. ואנחנו גם החלטנו להכניס את הפעולה שלנו, את עבודת המכון, לצורת תפעול יותר מתוכננת, מה שאנחנו קוראים חזון ואסטרטגיה. אנחנו שכרנו חברה, נדמה לי שהנציג שלה פה, יונתן, זה אתה, לא הכרתי אותך, ברוך הבא. אנחנו שכרנו את חברת תפן לאחר בדיקה ושיקול דעת, שהיא חברה שעוסקת באסטרטגיה לכל מיני גופים, תכנון והובלה, והיא במהלך החודשים הקרובים היא זו שתלמד את המכון, תתדבר עם ראשיו, עם אנשיו, אולי גם עם חלק מכם, מהנוכחים פה, איך אתם רואים את המכון בשנים הבאות. כי המכון עושה הרבה פעולות, כפי שאתם יודעים, הודות למנכ״ל הנמרץ שלנו, גדעון מיצ'ניק. אני צריך אגב לציין שהיום אנחנו, גדעון ואני, סוגרים 3 שנים. אני סוגר 3 שנים בתפקיד שלי הפנסיוני כיושב ראש המכון, וגדעון לפני 3 שנים בדיוק, ב-1 בפברואר 17, החליף אותי בתפקיד מנכ״ל המכון, ואתם רואים את פעולתו ומעשיו. כל מנכ״ל, כל מנהיג וסגנונו ודרכו, יש כאלה שיעירו הערות, יש כאלה שישבחו, אבל אני חושב שבסך הכל המכון עושה הרבה פעולות, וז'בוטינסקי היום הוא הרבה יותר מוכר וידוע בציבור הרחב, וזה דבר חשוב, כי הוא באמת לא רק מנהיג של מפלגה ושל זרם מסוים, אלא הוא באמת מנהיג שצריך לראות אותו כמורה דרך ממלכתי, שהרבה הרבה אפשר ללמוד מהתורה שלו, מההגות שלו, שהיא באמת ים של חומר ושל מחשבה ושל רעיונות. ברוכים הבאים, בני הזוג דפנה ודוקטור עידו נתניהו. אני רוצה פה לברך שניים שכבר הוזכרו. קודם כל את דוקטור עוזי לנדאו, היושב ראש הכבוד שלנו, שהוא לא רק
לא רק יושב כבוד, אלא הוא יושב ראש שמתעניין ופועל ובאמת עוזר ותורם. המון תודה עוזי. ידיד, אני מכיר את עוזי כל שנות חיינו כמעט עוזי. אנחנו בני אותו גיל. ואני רוצה לברך כמובן את כבוד השופט בדימוס אורי שטרוזמן, הביתרי, הז'בוטינסקאי, שהודיע לנו שאחרי 12 שנה בתפקיד כיושב ראש ועדת הביקורת, הוא חושב שהוא צריך לפנות את מקומו. אנחנו לא חשבנו ככה, אבל הוא חשב. כנראה שאחרי 11-12 שנה מנהיגים ובעלי תפקידים בכירים אולי צריכים לפנות את מקומם, אבל לא רמזתי לשום דבר. ובכל אופן, אנחנו מעריכים ומודים מאוד לך, אורי שטרוזמן, ואנחנו עוד נשמע אותך בהמשך האספה. אני מודה באותה הזדמנות גם לשני חברי ועדת הביקורת, דוקטור אריה הררי ומשה גול, על עבודתם, נקווה שהם ימשיכו. אני רוצה להודות מקרב לב לחברי הנהלת המכון, ויושבים פה כמה חברים מההנהלה. עכשיו זה עתה סיימנו עוד ישיבה של הנהלת המכון, שעושים עבודת קודש בהתנדבות, וכפי שאתם מבינים, הנושאים הם מאוד חשובים ואחראיים, והם עושים את זה בהתנדבות ובעקביות, ובאמת תודה להם. ולכם, ותודה בסופו של דבר לכל אחד ואחת מכם שהמכון חשוב להם. היינו רוצים לראות פה יותר צעירים, יותר בני הדור הצעיר שיגיע לפה, אבל כנראה שזה לא פשוט, לא קל. בכל אופן, אנחנו סומכים עליכם שגם אתם תהיו שלוחינו באשר עמכם, לטובת המכון, לטובת המורשת. אלה הדברים שלי כדברי הקדמה. יש לנו, אולי אני אוסיף עוד כמה, עוד מילה אחת בנושא התקציבי של המכון. אני חושב שהמכון מעולם לא היה במצב כספי טוב כפי שהוא היום, וזה לא אומר שאין לנו דאגות בנושא התקציבי, דאגות שכרוכות במצב פוליטי ששורר במדינה. אנחנו לא יודעים מה יהיה תקציבנו לשנת 2020. יש לנו רמז שזה יהיה אותו תקציב כמו ב-2019, אבל הדברים יתבררו רק לאחר שתיקון ממשלה חדשה שתחליט גם על תקציב של מוסד צנוע וקטן כמו מכון ז'בוטינסקי. אנחנו חיים בעיקר מהשולחן של משרד התרבות והספורט, משם בא עיקר תקציבנו, ומבחינה זו אנחנו מודים לשרת התרבות והספורט מירי רגב, שדואגת שהמכון לא יקופח, ואנחנו מקווים שכך יהיה בהמשך, בין אם תמשיך בתפקיד ובין אם לא. ואנחנו צריכים להודות כמובן למשרד ראש הממשלה ולראש הממשלה על התקציב המיוחד היהודי שמאפשר לנו להוציא את מה שסיפרתי לכם מקודם, את כתבי ראש ביתר, שהם כתבי קודש ממש, חשובים, מרתקים, עם הערות מאירות עיניים, עם מבוא שהעורך הראשי מקדים לכל כרך. אני ממליץ לכם לרכוש את הכתבים, אנחנו מוכרים אותם במחיר באמת צנוע. חשוב שהם יהיו בבתים שלנו לפחות, הכתבים האלה. ובמקביל אנחנו עומדים לסיים את מפעל ההוצאה לאור של איגרות ז'בוטינסקי. בימים אלה עומדת להסתיים ההדפסה של הכרך ה-15, שנת 1940, יחד עם הספרייה הלאומית של ההסתדרות הציונית העולמית. ואני כבר אומר לכם שבמהלך, כנראה במהלך מרץ, יהיה אירוע גדול לציון סיומו של המפעל הזה, 15 כרכים שכל ההיסטוריונים וכל החוקרים גומרים את ההלל עליו מבחינת התכנים, מבחינת הדברים שמתגלים וההגשה והמחקר שנעשה סביב הכרכים האלה.
אני שולח מפה ברכת רפואה שלמה לעורך הראשי של מפעל האיגרות, דוקטור משה הלוי, שאיננו פה איתנו היום. אני מקווה שהוא יבריא, יתחזק ויראה ויהיה איתנו בטקס הגדול שיהיה במרץ. לאחר הדברים האלה אני מזמין לדיווח, לפעילות, דיווח יותר מפורט של פעילותנו, את המנכ״ל גדעון מיצ'ניק, בבקשה. שנייה, יוסף, לפני שאנחנו נעשה דיווח, שנייה. אני רוצה לחרוג פה הפעם מכמה כללי פרוטוקול, ואני מבטיח לכם שיהיו עוד כמה חריגות, שלצורך העניין הוזכר קודם וברך יוסי את פרופסור אריאל נאור במלאת לו 80, ואנחנו, למרות שאנחנו לא הבאנו כאן לא חצוצרות ולא טופים, החלטנו לבוא ולציין, גם אם זה באופן צנוע, את הערכתנו והוקרתנו לאריה. ואריה, אנחנו מזמינים אותך לבמה צנועה זו. מקבל מאיתנו שורה צנועה שבצורה... בוסי, לקבל מאיתנו שורה צנועה זו, שמשלבת בין פריט ארכיוני עם שמה של אמך, אסתר עזיאל נאור, יש הרבה מסמכים, אבל לא יכולנו את הכל להכיל. קומץ של התמונות מכל מסעותיך ברחבי הארץ ובאירועים פה בעולם לאורך כל השנים הרבות שאתה פועל, ובצנעה גם הטקסט, אריה לגבורות, אני אגיד איזה אריה, אתם תגידו אריה, אריה לגבורות, למלות לך 80 שנה, מבקשים להודות לך על כל תרומתך החשובה למכון ולמורשת זאב ז'בוטינסקי לאורך השנים, בתודה והוקרה, יוסי אחימאיר, גדעון מיצ'ניק, בשם כל הנהלת וצוות המכון, באמת בהוקרה רבה. אני אישית פגשתי את אריה בוועדת האיתור לפני קצת למעלה משלוש שנים. גדעון מיצ'ניק, הילד מראשון שזוכר את אריה נאור כמזכיר הממשלה, מה שנקרא, לאט לאט התחלתי להיכנס להיכל, ואריה מבחינתי הוא שותף מאוד משמעותי לאורך הדרך לצד כל אנשי הצוות, והחיבור הזה בין הידע והניסיון של חברי הנהלה והוותיקים, וגם אתם שיושבים כאן, לבין מי שלא ידע את ביתר, ואני לומד, עדיין עם שלט של למד גדול, הוא חיבור מאוד משמעותי, ותודה גם ליוסי וגם לך על כל השותפות לאורך הדרך. אז תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה, לצד כל השמות שהוזכרו, ובלי לחזור על אמת, להודות לכולכם שטרחתם והגעתם מכל רחבי הארץ, וגם לשותפים שנמצאים כאן, צעירים יותר וצעירים פחות, כולל ניסים שלם, יושב ראש תנועת הנוער הלאומי ביתר, שמייצג כאן גם את ההסתדרות הלאומית. העשייה שלנו כמכון ז'בוטינסקי לא יכולה להיות רק במקום הזה, לא יכולה להיות רק איתנו ולעצמנו. אנחנו חייבים לפרוץ את הגבולות, ורק אם אנחנו נשכיל לייצר או לחזק יותר נכון שותפויות קיימות וליצור שיתופי פעולה חדשים, רק כך אנחנו נצליח באמת למלא את המשימה שלקחנו לעצמנו והגדרנו לעצמנו עוד הרבה הרבה לפני שנים. אנחנו מנסים לשכלל אותה ולזקק אותה ולדייק אותה לאורך השנים. הוזכר, ואני אזכיר בהמשך, התהליך האסטרטגי, הוזכר הנושא של התהליך עם חמת. לא טריוויאלי שנמצא כאן סמנכ״ל חמת. הנוכחות שלו כאן, כמו גם השותפות לאורך הדרך, מבטאת את העובדה שאנחנו נעשים לשיתופי פעולה, אנחנו מנסים לצקת לכותרת תכנים מאוד משמעותיים, כדי שהשיתוף יהיה שיתוף אמיתי לדרך וערך. ולכן יש תפקיד מאוד חשוב בדבר הזה, ולא כסיסמה. העובדה שאתם חברי עמותה נותנת לכם את מלוא הזכות לבוא ולדרוש מאיתנו, גם לאורך השנה וגם בכינוסים הללו, לבוא ולהציע לנו, לבוא ולהציף בפנינו דברים. ואני חושב שרק בזכות תהליך כזה שיתקיים בצורה לחודה, אנחנו נוכל לבוא ולסחוף אנשים נוספים, גם אם לסחוף נשמע מאוד מוגזם בתווך הזה. סליחה, רק שנייה אחת, המסך מיד יעלה. אני רוצה להשתמש בציטוט מתוך דברים שכתב זאב ז'בוטינסקי לחללי הגדודים העבריים בעמוד האחרון, בפסקה האחרונה במגילת הגדוד. התעורר אז וקום, גש אל המראה והסתכל בגאון בפניך, הזדקף והתמתח ועצדה, זוהי מלאכתך שלך. יש פה את ההקשר הרחב יותר, שתחזור לביתך מול המראה וכו' וכו'.
זו המלאכה שלנו, זו המשימה שלנו, זה האתגר שלנו. אני אומר זה מתוך מקום של צינה, לא מתוך מקום של להתמתח בגבה, להתמתח מתוך מחויבות בכל בוקר שאנחנו קמים. יש בפנינו אתגרים גדולים, והאתגר השנה ב-2020 יהיה אתגר הרבה יותר משמעותי גם לנו כעמותה וגם לגופים האחרים, בעיקר מבחינה תקציבית, אבל לא רק, אלא עד שתתייצב המערכת הפוליטית. אנחנו בתהליך שיש הרבה מאוד סימני שאלה כיצד אנחנו נמצא את עצמנו לאורך השנה, מה שמחייב אותנו משנה זהירות. וזה דבר שהוא קצת פרדוקסלי, כי כשאתה מחויב למשנה זהירות בשנה שהיא הדאבל יורצייט של 140 לפטירה ו-80 של 140 ללידה ו-80 לפטירה, אתה מעוניין לבוא ולהניף את הדגל בגאון ולבוא ולצקת כמה ויותר תכנים ולעשות כמה ויותר אירועים ופרויקטים, אז יש כאן מצב מאוד מאתגר. ופה אני לא אתבייש לבוא ולומר גם כאן שמעבר לחברות שלכם בעמותה, אנחנו מאוד נשמח אם אתם תהיו לא רק שגרירים של כבוד שתספרו על מה קורה או דברים שהם נובעים ממורשתו של זאב ז'בוטינסקי, אלא גם תנסו לסייע לנו גם בתווך הזה, בתווך הכספי. השנה הזו, מאחר שהולכת להיות שנה עוד יותר קשה, מחייבת אותנו למשנה מאמץ בתחום הזה של גיוס כספים, ואני אשמח לכל עשייה של כל אחד מכם, לא כסיסמה, וגם לגיוס של שותפים, ושותפים הם לא רק כאלו שתורמים כספים, שותפים הם גם כאלו שיכולים לבוא ולמנף את העשייה. ואם הזכרתי שותפים, אז בחודשים האחרונים אנחנו יותר ויותר נפגשים גם עם ראשי ערים מתוך הערכות ל-2020, מתוך הערכות לשנה הזו, שנת התש"פ, על מנת שאנחנו נוכל להיעזר בנציגים מקומיים, להיעזר בגורמים שפועלים בטריטוריה שלהם ויכולים לבוא ולמנף, לבוא ולחזק את העשייה שלנו. עכשיו, ברגע שיש לך שותף מקומי, אז עשייה יכולה להיות הרבה יותר משמעותית. רק בחודש האחרון ביקרו כאן או התקיימו פגישות עם ראש עיריית רעננה, ראש עיריית פתח תקווה, ראש המועצה המקומית בנימין הגבעת הדעת, צפוי להגיע כאן ראש עיריית חדרה, וזה חלק מתהליך מאוד משמעותי. העשייה במכון עצמו, שכוללת את הנדבכים השונים של הארכיון ושל המוזיאון ושל האירועים ושל ועדת המחקר ושל הוועדה האקדמית שמקיימת מגוון רחב של פעילויות, מתבססת כמובן על העבודה של אנשי הצוות של המכון, שאחד מהם יושב איתנו בקהל, יוסי קיסטר, אחרים נמצאים מאחורי הקלעים ומסתובבים כאן ברחבי המקום. רק הודות לעשייה וללכידות בין העשייה של אנשי הצוות והעשייה של חברי הנהלה, כל אחד בתחומו, אנחנו יכולים להתקדם. והאתגרים לאורך הדרך הם אתגרים מאוד משמעותיים. אנחנו מהלך השנה האחרונה הלכנו להתנסות משפטית עם אתגר שלקחנו לעצמנו ברמה העקרונית, עם מכתבי טרומפלדור שמצאו את עצמם משוטטים בשוק החופשי ונמכרים, כולל מסמך של $100,000. זה תהליך לא טריוויאלי, שמתוך אמירה עקרונית שאנחנו גם בשמם של הארכיונים הציבוריים וגם בשם המכון והמחויבות שלנו למסמכים שהגיעו לכאן, לקחנו עצמנו ללכת גם על הדבר הזה. זה תהליך מאוד מורכב שהוא מהווה חלק מההתמודדות עם מורכבויות רבות ואחרות. התהליך הארכיוני שבו במסגרתו ממשיכים להגיע לארכיון מסמכים, וברגע שתתאפשר העלאה של המצגת אז אני גם אציג לכם את הנתונים, התהליך הזה נמשך לאורך כל הזמן, כאשר מעט לעת גם כתוצר של העבודה המתמדת בארכיון מועלים לרשת חלק מהאוספים והארכיונים שמגיעים אלינו לאורך השנים. כך לפני מספר חודשים עלה לאוויר הארכיון של טרומפלדור עם 45 תיקים שבכל אחד מהם יש עשרות רבות של מכתבים. כך אנחנו עוסקים בימים אלו, אמיר אפשר להעלות את המצגת? כך אנחנו עוסקים בחודשים האחרונים בהמשך של קידום של פרויקט האוסף הדגלים. יש בארכיון, לאורך השנים הצטברו בארכיון כ-300 דגלים
שהכותרת הפשטנית תהיה דגלי ביתר, אבל כ-300 דגלים ודגלונים של התנועה הרוויזיוניסטית לגווניה, שתחילתה מי שם בשנות ה-20 וה-30 ברחבי אירופה, ואנחנו החלטנו לקחת את אותם 300 דגלים ודגלונים ולהפוך אותם לראשית תערוכה וירטואלית, וגם לנסות לחפש את השותף שבו נוכל להציג את התערוכה בצורה פיזית. ניסינו בכמה וכמה מקומות, כמו בית התפוצות ואחרים, עוד לא הגענו לשותף הזה, אבל אנחנו נציג לכם, אם המצגת תעלה נציג, ואם לא, אז אנחנו בהמשך נוודא שאתם תוכלו לראות חלק מהתמונות של הדגלים שנמצאים בארכיון, וזה חלק מהביטוי הזה של לבוא ולהוציא את מכמני הארכיון החוצה, כפי שעשינו גם עם התערוכה הנודדת, תערוכת ז'בוטינסקי הנודדת, שבשלוש שנים האחרונות נדדה במספר רב של משרדי ממשלה וספריות וגופים ציבוריים. אנחנו ממשיכים למנף אותה, וכך ביום ז'בוטינסקי האחרון במערכת החינוך, במסגרת התהליך שעשינו מול משרד החינוך ובתי ספר, התערוכה הוצגה בגאון בתיכון אוהל שם ברמת גן, שבעקבות תהליך שעשינו מולו, גם הנושא של התכנים וגם הנושא של התערוכה היו חלק מתוך הביטוי של יום ז'בוטינסקי במערכת החינוך. וכאן אני רוצה לציין שאחד מהאתגרים שלנו, כפי שגם צוין בעבר, הוא להגיע לתלמידים, להגיע למערכת החינוך, להגיע לסיטואציה שאנחנו לא באים ומדברים על עצמנו, ולא פוגשים את התלמידים רק כשהם מגיעים אלינו למוזיאון, וברור לכם שההיקף שמגיע למוזיאון הוא לא היקף של מאות אלפים. אנחנו השנה עומדים על 18,000 מבקרים במוזיאון, שזו אומנם התקדמות לעומת שנים קודמות, ויש כמובן הרבה מאוד אירועים שאנחנו נחשפים, וז'בוטינסקי נחשף לציבור רחב, אבל זה עדיין טיפה בים, והסיטואציה היא שאנחנו צריכים לבוא ולהגיע ולהתמודד עם אתגר של לנסות ולהגיע אל כל מערכת החינוך בכל רחבי הארץ, וזה אתה יכול לעשות רק עם שיתוף פעולה מבפנים. אז אנחנו צעד צעד לאורך השנים האחרונות, יחד עם שורה של שותפים בהנהלת משרד החינוך וברחבי הארץ, צעד צעד עושים כדי שהאמירה שיש חוק ז'בוטינסקי ופעם בשנה במערכת החינוך צריך להכיל את צריך ליישם את החוק ולספר את סיפורו של ז'בוטינסקי לתלמידים לא יהיה רק סיסמה, אלא נוכל לבוא ולצק את התכנים שהם רלוונטיים לבני הנוער. הסיטואציה היא, ואמרתי זה גם בעבר, שכדי שזה יקרה, אתה צריך להיות רלוונטי ולדבר לתלמידים בגובה העיניים, לבוא ולדבר בגבוה ובמילים שלנוער הזה קשה קצת להבין, זה לא חוכמה, ולכן אנחנו ממשיכים בתהליך שהתחלנו בו של עשיית סרטונים, ויחד עם אנשי משרד החינוך לבוא וליצור ערכות שמותאמות לתלמידים. זה מרתון, יש כאן מרוץ לטווח רחוק, אבל אנחנו לאט לאט ושלב שלב חשים שאנחנו יותר ויותר צוברים לנו ידידים לאורך הדרך. הנתונים שאתם רואים כאן על הארכיון, פה כרגע על כל השקפים, אני רק רוצה לקחת מתוך החומרים של הארכיון, הנה אחד הדגלים מאוסף דגלי הדגלים שבמהלך השנה האחרונה עברו תהליך של קטלוג, ובאמצעות, יחד עם המתנדב יורם שמיר, שעצר כבר כמה תערוכות במכון, אנחנו עובדים על עצירת התערוכה הווירטואלית, מתוך תקווה שנצליח להגיע גם לעצור את התערוכה באופן פיזי, במקום מכובד. אנחנו נמשיך לעבוד על הדבר הזה. מבחינת חומרים, אז כל הזמן ממשיכים להתקבל חומרים לארכיון, וזו הזדמנות גם לבוא ולקרוא לכם, במידה שיש לכם חומרים בבית, חומרים ארכיונים, ולא רק בגלל 2020, או שאתם מכירים אנשים שיש להם חומרים, אנחנו מאוד נשמח לקבל את החומרים ולקלוט אותם ולקטלג אותם. מבחינת הארכיון, יש כאן את מספר הכניסות לאתר במהלך השנה האחרונה, הכיף הזה הולך וגדל משנה לשנה. אנחנו עוברים כרגע לנושא של המוזיאון. מתחילת 2019 אנחנו מדברים על סדר גודל של למעלה מ-18,000 מבקרים, כאשר רבים מהם הם קבוצות של חיילים, תלמידים וגמלאים. שני פרויקטים שהתקדמו מאוד במהלך השנה האחרונה הם ראשית הפרויקט של וילכו שניים יחדיו, שלפני כחצי שנה הזכרתי אותו. מאז ראשית 2019
בפרויקט משותף יחד עם משמר הגבול ובית בן גוריון. אנחנו התארחו כאן למעלה מ-2,000 מפקדים וחיילים של משמר הגבול, שטעמו על קצה המזלגת ז'בוטינסקי, יצאו ברחובות תל אביב, הגיעו את בית בן גוריון וקיבלו גם את משנתו של בן גוריון, וכך ביום אחד, בבוקר של מורשת ציונית, הרוויחו גם וגם, כשזה חלק מהתהליך של לבוא וליצור דבר שהוא שונה, לצאת מחוץ לקופסה, לצאת מחוץ לארכיון, ביחד עם שותף דווקא כמו בית בן גוריון, לבוא וליצור דבר שכשאתה מציג אותו גם לראשי ערים וגם למנהלי בתי ספר, כמו למשל זאב דגני, מנהל תיכון הרצליה, ההסתכלות, הסתכלות שונה, הסתכלות שאתה לא בא ומתבצע רק עם משנתו של אדם אחד, אלא בא ומנסה להציג את הדמות כחלק מההיסטוריה הציונית, כחלק מגלריה של מנהיגים. אנחנו במהלך החודש הבא, במהלך חודש פברואר, נקיים כאן את האירוע השני, שהוא יוצא מחוץ לקופסה, משום שלפני כשנה וחצי ביקר כאן שר המדע והטכנולוגיה, והצגנו לו את הסיטואציה שבה חוק החינוך, חוק ז'בוטינסקי, לא מיושם על ידי משרד החינוך, והשר אופיר אקוניס התחיל בשנה שעברה במפעל שאני מקווה שיעבור, יהפוך למסורת גם לשנים הבאות, חלוקת מלגות לתלמידים להנדסה, לסטודנטים לדוקטורט ופוסט דוקטורט, להנדסה יישומית, לא קשור לא היסטוריה ולא קשור לדברים שלכאורה נוגעים למכון, אבל על שם ז'בוטינסקי. בשנה שעברה, בטקס שהתקיים כאן, קיבלו כ-30 סטודנטים וסטודנטיות את המלגה. השנה מספר המלגות הצטמצם, אבל התקיים כאן טקס שני של חלוקת מלגות על שם זאב ז'בוטינסקי. וזו בדיוק גם הגישה שאנחנו מנסים ללכת איתה גם לבתי ספר וגם לגורמים אחרים, ליצור פרויקטים כמו אקטונים, שזו פעילות שהיא טכנולוגית, אך קשורה לנושא של ז'בוטינסקי, שתאפשר לנו לבוא ולהטביע את ז'בוטינסקי בהרבה מאוד פרויקטים אחרים. אנחנו מתכוונים במהלך השנה הקרובה, מנסים ליזום תחרות של סרטונים, יחד עם או חוג קולנוע או אוניברסיטה כזו או אחרת, שמסגרתם נוכל, או בית ספר תיכון, שמסגרתם נוכל לבוא ולרתום תלמידים וסטודנטים להכיר את ז'בוטינסקי דרך הפן החווייתי של תחרות של יצירת סרטונים, שלטובתם יצטרכו ללמוד את ז'בוטינסקי, ואנחנו מצידנו גם נרוויח שגרירים צעירים חדשים שיחוו והתנסו בחוויית היצירה של ז'בוטינסקי מתוך אותו פרויקט, מתוך פרס, וזה חלק מהדרכים לבוא וליצור את השותפויות ושיתופי הפעולה. המוזיאון מקיים הרבה מאוד אירועים מחוץ למכון. האירועים האחרונים שהתקיימו מחוץ למכון, אירוע שהתקיים בשבוע שעבר באוניברסיטת בר אילן, יחד עם שורה של שותפים, כמו וחלקכם היה שם, ואנחנו שמחים על כך, כמו ארגון ההגנה וברית חיילי האצ"ל ומשרד הביטחון, והמכון לחקר המחתרות באוניברסיטת בר אילן, שלדעתי זה הגוף הכי חשאי במדינת ישראל, למרות שהוא פועל כבר הרבה מאוד מאוד שנים. מכון לחקר המחתרות לא מוכר, ואנחנו יחד איתו כבר בתכנון של אירוע שלישי, כי לפני שנה קיימנו את יום העיון על סרטי המחתרות. אנחנו במהלך השנים האחרונות, בהמשך לתהליכים קודמים, בשורה מאוד של שיתופי פעולה, שאחד מהם בא לידי ביטוי באירוע הנצחה לזכרו של ארנס, במלאת שנה לפטירתו, נערך אירוע ביום מאוד גשום, בתשעה בינואר, במכללה האקדמית בנתניה, יחד עם מכללה האקדמית נתניה, התעשייה האווירית, ואפילו עיתון הארץ היה שותף לאותו אירוע. בארבעה מושבים עם כ-20 מרצים ניסו דברים על ארנס, על משנתו, וכמובן גם על מורשתו של ז'בוטינסקי. את הדובר האחרון, סלי מרידור נתן את הזווית של ההיכרות האישית שלו. באותו יום עיון לזכרו של ארנס, היה מושב שעסק גם באצ"י, בארגון הצבאי היהודי, שארנס הרים את דגלו וגם כתב את הספר דגלים מעל הגטו. והסרט הזה שהיה כאן במוקד אירוע שקיימנו לרגל יום השואה לפני כחצי שנה, הוא סרט שאנחנו ממשיכים לנסות לקדם, כמו גם את ההנצחה של ארגון הצבאי היהודי ופאבל פרנקל. ואני יכול להעיד בפניכם שלפחות שני ראשי ערים כבר, בשתי ערים כבר הוחלט על קריאת רחוב לזכרו של פאבל פרנקל.
בבית שמש, שם הוביל את התהליך הסמנכ"ל לשעבר משה שטרית, וברמלה, ששם ראש העיר מיכאל וידל בישר לנו ממש לפני שבועיים על ההחלטה לקרוא רחוב על שמו של פאבל פרנקל. אנחנו ממשיכים לעשות את זה גם מול ראשי רשויות אחרים, גם לקרוא, גם במקומות שאין את שמו של ז'בוטינסקי, לבוא ולהנציח את זכרו, וגם של משה ארנס, זיכרונו לברכה, ושל פאבל פרנקל. אני יכול לבשר שראש עיריית פתח תקווה כבר קיבל החלטה להנציח את זכרו של ארנס בבית ספר תיכון בפתח תקווה, וראש עיריית רמלה קיבל החלטה להנציח את זכרו של ארנס בשדרה מרכזית ברמלה. את האירוע הזה אני כבר הזכרתי בפעם הקודמת, אני לא רוצה להרחיב, אבל הנושא של חיבוק של אנשי האצ"ל ומשפחותיהם עומד לנגד עינינו ולא כסיסמה, לצד האירוע לזכרו של יפתח שטיין, לוחם האצ"ל שהוריד את הדגל מאלטלנה, שהתקיים במוזיאון האצ"ל על הים. קיימנו כאן לפני כחודש בנוכחות חלקכם אירוע לזכרו של השופט שמגר, שבין שאר מעלותיו והדברים שעשה היה גם לוחם האצ"ל וגם גולי אפריקה, ועשינו זה כמובן בשיתוף עם המשפחה. אנחנו לצערנו בשנה הקרובה בסימן ברוח באותו הקשר של בעיות שציינתי, נמצאים בסיטואציה שהמועצה להנצחת זאב ז'בוטינסקי, גם מסיבות תקציביות וגם מסיבות בירוקרטיות, מהלך החצי שנה האחרונה ועד להתייצבות הממשלה לאחר הבחירות הבאות איננה מתפקדת, ככה שהתפקיד והמחויבות שלנו רק הולכים וגוברים. ואם אני מזכיר שיתופי פעולה נוספים ומנסה גם לראות את הדרכים להעצמת הארכיון, אז לפני כחודש התקיים בחולון, התקיימה תערוכה של, שהכותרת שלה הייתה יאללה ביתר, שמסגרתה נכללו גם חומרים ארכיונים וגם היה רב שיח שהתקיים במתחם של המוזיאון, שבו הוצגו גם חומרים מהמכון, ובשיח הזה נתן חלק יוסי קיסטר שסיפר על הרקע של ביתר. הסיורים שלנו ממשיכים לצד הסיור שהזכרתי של והלכו שניים יחדיו על בן גוריון וז'בוטינסקי, גם אנחנו ממשיכים גם פעילות נרחבת בתחום של נתיבי מחתרות. התערוכה הנודדת שלנו ממשיכה לטייל ברחבי הארץ, בין אם במשרד ראש הממשלה, בין בעיריית ירושלים ובין אם במקומות אחרים. ואנחנו כל הזמן הולכים ומנסים לבוא וליצור את החידושים יחד עם גופים כמו תנועות נוער ואחרים, כי האמירה שהנוער הוא עתידנו אצלנו היא חלק מהחיים. הפרויקט הנוסף שיצא לדרך השנה הוא פרויקט ז'אבו על הבר, שבמסגרתו אנחנו יחד עם גופים שונים ברחבי הארץ של צעירים באים ומקיימים סדרת אירועים שתחת הכותרת ג'אבו על הבר מגיעים מרצים שמדברים ויודעים לדבר אל צעירים ומביאים את משנתו של ז'אבו לשיח עם בני נוער, לא עם בני נוער, עם חבר'ה צעירים שלא בהכרח היו שומעים או עוסקים בנושא הזה במקומות הבילוי שלהם. זה פרויקט שאנחנו מתכוונים להרחיב אותו במהלך השנה הקרובה. אנחנו ממשיכים גם עם הפרויקט של הסרטונים שהתחלנו בשנה שעברה, והסרטונים אמורים לשקף את עולמו של ז'בוטינסקי, שאני מזכיר שאחד מהם עסק בזכויות נשים, האחר עסק בנושא של ביתר והדר, ונושאים נוספים רבים עומדים על הפרק. הוזכר כאן התהליך האסטרטגי שבמסגרתו, אמיר, הוזכר כאן התהליך האסטרטגי שמסגרתו אנחנו, אין מצגת? אז הוזכר תהליך האסטרטגי שאנחנו נכנסים אליו כרגע יחד עם חברת תפן. אני רוצה בכמה כותרות לבוא ולהראות את העיקרים של אותו תהליך אסטרטגי שחברת תפן תעשה יחד איתנו, שנמצא כאן כאמור נציג חברת תפן יונתן. תהליך אסטרטגי נובע מתוך רצון לבוא ולהפוך את המכון לגוף יותר משמעותי ורלוונטי. כדי לדייק את הדגשים הללו, התהליך אמור לבוא ובשיתוף גם חברי העמותה, גם גורמים חיצוניים וגם הצוות של המכון, לבוא ולהכיר את המכון על יתרונותיו וחסרונותיו כרגע,
ולאחר תהליך של לימוד של המכון כפי שהוא היום, לבנות תוכנית אסטרטגית שתתאים ליעדי המכון ותאפשר לנו להיות יותר משפיעים ויותר רלוונטיים. מאחר שאני מציג כאן רק כותרות, אז התהליך הזה אמור להגדיר את המה תוך גיבוש החזון והאסטרטגיה של המכון, להגדיר את האיך, כלומר איך באים ומיישמים והופכים את האמירות להשפעה אפקטיבית, לממש את התהליך הזה תוך מרכיבים שיאפשרו לנו יחד עם שותפים וגם תוך מרכיב של גיוס ספים את המימוש של היעדים, כאשר יש כאן הגדרות נוספות של ייעוד, חזון, אסטרטגיה, נושא של הגדרה של מטרות, שאני לא ארחיב כרגע, אבל אני בהחלט קורא לכל אחד ואחת מכם שרוצים להשפיע ולהיות מעורבים, לבוא ולפנות גם אלינו וגם אל חברת תפן, והבאת איתך דפסים, אז בכניסה תוכלו לקחת איתכם דפי קשר שאפשר יהיה לפנות אל חברת תפן ואל יונתן, ולבוא ולשתף את התהליך ואת החברה ואותנו, בדברים כפי שאתם רואים מבפנים, לאור הניסיון שאתם רכשתם לאורך השנים, צעירים כמבוגרים, אנחנו נשמח למעורבות שלכם בתהליך. הדבר הנוסף, אמיר, בוא שנייה, הדבר הנוסף שבו אני רוצה להתקדם ככה לקראת סיום, זה הנושא של תוכנית 2020. אנחנו במהלך השנה הקרובה, כפי שאמרתי, לצד המגבלות התקציביות, מתכננים שורה של אירועים ופרויקטים, שחלקם קשורים לתחום התוכן. אנחנו מבחינת התהליך מתכוונים ליצור גם פרויקטים של תוכן וגם שורה של אירועים שאני אשתף אתכם רק בחלקם כדי לא להכביד מדי. אחד הדברים שאנחנו מאוד מקווים להגיע אליהם זה לקחת את התכנים של ז'בוטינסקי מהעולם של השירה וליצור פסטיבל ז'בוטינסקי. פסטיבל שיקח את השירים של ז'בוטינסקי שרבים לא יודעים שכתב ולא מכירים אותם, לקחת זמרים מוכרים ויחד איתם ליצור מופע שיבוא ויציף על הבמה תרתי משמע את עולמו הנפלא של ז'בוטינסקי. אנחנו בתהליך עם בית צבי כדי להעלות מופע שישלב קטעי שירה וקטעי קריאה מישל ז'בוטינסקי, והדברים הנוספים קשורים לתהליכים שאנחנו התחלנו לעבוד עליהם, למשל כינוס של זאבים וזאבות שאנחנו מקווים לקיים במהלך השנה הקרובה עם אלו שנקראו על שמו של זאב ז'בוטינסקי והרבה מאוד פרויקטים אחרים, כאשר במהלך השנה הקרובה לצד הדאבל יורצייט של ז'בוטינסקי יש גם את המועד של 100 שנה להקמת כוח הגנה עצמית בירושלים, שגם לגביו, יחד עם שורה של שותפים, כמו מוזיאון אסירי המכתבות של משרד הביטחון ואחרים, אנחנו מעוניינים לקיים פעילות. זו הזדמנות גם לבוא ולציין שבשנה הקרובה גם אנחנו נציין 80 שנה ליציאתה של הפנצ'ו, שיצאה לדרך מסלובקיה וניסתה להגיע לארץ, אל הארץ היא לא הגיעה, אבל מהפעיליה בהחלט הגיעו, גם הגיעו לאחר 4 שנים, ואחד מהם חיים פרקש יושב איתנו כאן, היה איתנו באירוע במוזיאון נתניה לפני מספר חודשים, שבו דור שני ושלישי של הפנצ'ו הגיע לאירוע הזה, והוכיח כמה הנושא הזה חשוב לו. אם אני כבר מזכיר דור שני ושלישי, התחלנו מהלך החצי שנה האחרונה, בניסיון להקים כאן סוג של עמותת דור המשך, על מנת לבוא ולחבק גם את בני הדור השני והשלישי שחלקם לא דרכו במקום ולא מודעים לפעילות כאן. אנחנו בתהליך שאני גם מנצל את ההזדמנות הזו לבוא ולקרוא לכם שגם הדור הצעיר שלכם בבית ימצא את הדרך לבוא ולהיות שותף כאן לתהליכים, כי בסופו של דבר רק אם אנחנו נבוא ונרחיב את המניפה אנחנו נצליח להשפיע. לקראת סיום אני רוצה לשתף אתכם בתהליך שהתחלנו בו לפני כשנה, במסגרת הניסיונות לבוא ולהעצים את הארכיון ולקחת את המכמנים של הארכיון ולנסות ולהציף אותם בצורה יותר מעניינת, חברנו לפרויקט שנקרא סיפור מקומי, שמסגרתו
התחקרנית של הפרויקט ישבה והעלתה חומרים מהארכיון, והחלטנו שהסיפור המקומי הראשון שלנו יהיה סיפורה של תנועת ביתר, ואני אתן לכם ממש בקצה נגיעה, כאשר אתם תוכלו להיכנס לתוך האתר ולגעת בנושא הזה של סיפור מקומי, ונשמח גם במידה שוב שיש לכם תמונות או הקשרים שאתם רוצים להציף. אז כאן למשל, כשאנחנו הולכים על מסע על ציר הזמן של תנועת, אגב, אני מבקש רק, הטלפונים הסלולריים שמצלצלים ממש ממש מפריעים, אנא השתיקו אותם בבקשה, כדי שלא ישבשו לא את אמירותיו של המדבר ולא של האחרים. אז במסגרת המסע על ציר הזמן של הסיפור מקומי, אנחנו באים ומתקדמים עם ציר הזמנים של תנועת ביתר מאז הקמתה בליטא, בלטביה, סליחה, בריגה בלטביה, ב-1923, כאשר נקודות הציון המשמעותיות מופיעות כאן כדוגמה, יסוד התנועה ואספות נבחרות, עם כמובן הרבה מאוד תכונות ומלל, כאשר כשאני מתקדם, ויש כאן הנחיות מדויקות של איך נכנסים, אנחנו מתקדמים לדף אירועים שבו אנחנו לאורך השנה מוסיפים חומרים, ואם אני נכנס למשל למי הייתה דבורה, אז אנחנו נגיע להרחבה על תנועת או ארגון דבורה ועל החברות של תנועת דבורה. אוקיי. אז הנה כאן התמונה והרקע לדבורה, לקח קצת זמן אבל זה עלה, חברות דבורה בשנות ה-20 של המאה הקודמת בירושלים, ואם אני ממשיך, יש לכם כאן תמונות נוספות של דבורה, ויש הרבה מאוד תחנות ציון אחרות שמספרות את הסיפור, וככה אפשר להעמיק גם לפינות אחרות לאורך ציר הזמנים. הדבר האחרון שאיתו אני רוצה לסיים זה שהעשייה שלנו במהלך התקופה הקרובה תכלול גם אירועים שיהיו כאן במכון, אבל גם אירועים שיהיו מחוץ למכון, והאירוע הקרוב אמור להיות בחודש מרץ באוניברסיטת בר אילן ב-16 למרץ, אירוע על האנשים במחתרת, שאתם מוזמנים להשתתף בו. לסיכום החלק הזה, אני שב ורוצה להודות לכם על ההגעה, ולעבור לחלק הבא, שמסגרתו אנחנו גם ניפרד מיושב ראש ועדת הביקורת היוצא, השופט בדימוס אורי שטרוזמן, וגם נבקש את התייחסותכם לבחירת יושב ראש ועדת הביקורת חדש, וזה אחרי אבל שנמצא את הפרידה מאורי. אורי, אתה מוזמן לגשת אלינו, בבקשה, אני יודע שאתה פחות אוהב את הדברים הללו, אבל זה חלק מכללי הטקס. מאחר שאני מהצעירים בחבורה ומכיר אותך רק לאורך פרק זמן קצר, אז אני יכול להעיד על הניסיון החיובי מאוד של ההסתמכות עליך, באותה תקופה קצרה של 3 שנים, שבה כל אימת שנזקקתי לעזרה, הדרכה וסיוע, וגם כשלא, אתה באת והארת את עיניי, זה הרבה הרבה תודה, והכל בענווה ובצנעה, ועל כך אני רוצה להגיד לך תודה, וגם לאפשר לך לומר כמה מילים. אם זה כמה מילים זה לא מספיק. אני רק רוצה להגיד משהו. בבקשה. בנוסף לכל מה שגדעון אמר על אורי, זה המעט שבמעט, צריך לציין את העובדה שאורי ניסח את תקנון המכון. תקנון החדש שעל פיו המכון פועל, זה מעשה ידיו של המשפטן והשופט בדימוס אורי שטרוזמן. הוא מלווה אותנו לאורך 12 שנה, מונע מאיתנו נפילות למאמורות כאלה ואחרות ומאיר את דרכנו בדרכו הצנועה ביתרי, ז'בוטינסקאי, באמת אין כמוהו, אין כמוך אורי. ואני מאחל לך, גם כשאתה עוזב אותנו פורמלית, אתה לא עוזב אותנו בלב ובנפש, אני מאחל לך הרבה בריאות, הרבה נחת בשנים הבאות. רשות הדיבור שלך, בבקשה. תודה רבה.